קים ג'ונגון יחצה מחר את הגבול לקוריאה הדרומית ויהיה מחר המנהיג הצפון קוריאני הראשון שנמצא במדינת האויב מאז תום המלחמה ביניהן בשנות ה-50. הוא יערוך מפגש עם נשיא הדרום וידון עמו בתוכנית הגרעין הצפון קוריאנית. הכתבה של עדי דניאל. מחר בבוקר יוכל הנשיא טראמפ לזקוף לזכותו עוד רגע היסטורי. במעמד חסר תקדים, קים ג'ונג און יהיה השליט הצפון קוריאני הראשון מזה 65 שנים לחצות את הגבול הדרומי ולפגוש את מון ג'אין, נשיא דרום קוריאה. 그리고 군의 핵심 책임자들이 참석한 것은 역시 이번이 비핵화와 좀 항구적인 평화 정착, 이 남북 간의 긴장 완화에 대한 내용들이 중요하게 다뤄지기 때문에 수행원의 군 책임자를 포함한 것으로 이해하고 있습니다. הפגישה בין שני המנהיגים אמורה להקדים פסגה פורצת דרך בין ג'ונג און לנשיא האמריקני, אולי כבר בחודש הבא. לקראת האירוע הושתקה השבוע התעמולה שמשודרת ברמקולים ענקיים מדרום קוריאה לעבר הצפון. במסגרת הפגישה יסעדו קים ומון ביחידות ואף השתלו במשותף עץ לאורך הגבול. בסופו של סבב השיחות יעניקו השניים הצהרה משותפת הקשורה בפירוז חצי האי. אורי סדה גם הנן. 아픔을 겪은 세대거든요. 우리 자식에게는 그런 시대가 겪지 않도록 אזרחי הדרום מתרגשים ומקווים שהפגישה תהיה הפתח לשלום המיוחל. כעת נותר לראות האם הפגישה אכן תשנה את המזרח הרחוק ואולי את מאזן הכוחות בזירה העולמית כולה.